אוקיי, אנחנו ממשיכים עם התרגיל הזה, זה יהיה החלק השני. עשינו עד ב' ואמרנו טיפה על ג' ואני מקווה שנמשיך עכשיו. אז קודם כל, זה תרגיל שוב פעם שיש בו מסעית. מסעית שהיא עומדת על משטח אופקי בלי חיכוך. יש בתוכה 10 מחזקת 4 כדורים, מסת כל כדור זה M. בלי המטען, המסעית שוקלת 10 מחזקת 5 M'ים כאלה. ובתנאי ההתחלה שלנו, ב-9 ו-0, מתחילים להשליך במסעית את הכדורים בקצב של 10 כדורים בשנייה, במהירות תפקית מסוימת ביחס למסעית. עכשיו אנחנו מצאנו ביטוי, אולי טעיתי, אבל זה הביטוי שיצא לי למהירות המסעית. לציין שכחתי לכתוב בו פלוס C, כן? שתלוי בתנאי ההתחלה שלנו. אוקיי, ואז אמרו לנו על התאוצה. עכשיו, בגלל ששכחתי את ה-C, אז צריך לתקן את זה. אז אפשר להשתמש בתנאי ההתחלה כדי למצוא את ה-C. אז אנחנו יודעים שב-9 ו-0 המסעית הייתה במנוחה, נכון? עומדת, כן, מנוחה. אז ב-9 ו-0 אפשר לומר ש-V0 שווה 0, זאת אומרת שבעצם יותר טוב לכתוב את זה V ב-9 ו-0 שווה 0. אז בואו נראה. אז V של T שווה 0, מה ייתן לנו? מינוס 30 לן של MC פלוס 10 בחזקת 4M מינוס 0 פלוס C, זה שווה ל-0. אז C שווה לנו ל-30 לן של MC פלוס 10 בחזקת 4M. זה ה-C שלנו. זאת אומרת שבאופן כללי V, אפשר להגיד לפי T, שווה לנו לכל הביטוי הזה, מינוס 30 לן, אז מינוס 30 לן, MC, פלוס 10 בחזקת 4M, מינוס 10 MT, פלוס C, יופי. עכשיו אפשר לומר, נגיד מטר לשנייה, אני לא יודע מה היחידות פה, לא משנה. שוב פעם, אני רק מזכיר, אנחנו עושים ביחד את התרגיל, יכול להיות שאני טועה לגמרי במה שאני עושה, רק תשארנו לחשוב וללמוד מזה. טוב. עכשיו עברנו לתאוצה ושואלים אותנו מה התאוצה בזמנים מסוימים, ב-0, 20, ב-100. בוא נראה. אז, בוא ניקח שוב את הביטוי מהתאוצה. וניקח אותו לפה, שנוכל לעבוד איתו. פייסט. יופי. יופי. עכשיו שואלים אותנו, A ב-T שווה 0. אז שווה ל-300M חלקי MC ועוד 10 בחזקת 4M. נכון? זהו. בעיקרון אני יכול לפתוח את M שווה MC, את MC, סליחה, זה שווה 10 בחזקת 5M, זה מה שאמרו. אבל לא משנה, אני לא אפתח, אין טעם. A ב-T שווה 20, זה להציב T שווה 20, זה 300M. האמת שה-M מצטמצם פה כשאני חושב את זה, כי זה 10 בחזקת 5M, פלוס 10 בחזקת 4M, מינוס 10MT, נכון? אז זה לא, כן? כן? לא. כן. כן. זה 300? חלקי. 10 בחזקת 5 פלוס 10 בחזקת 4 מינוס 10T, נכון? אז אני ממש יכול למצוא את הערך של התאוצה. אז פה למשל יהיה לנו 300 חלקי 10 ב-5 ועוד 10 ב-4, שזה יוצא איזשהו מספר שהוא מטר לשנייה בריבוע. יופי. ב-T שווה 20, בואו נציב, יצא לנו 300 חלקי 10 ב-5 ועוד 10 ב-4 מינוס 200. טוב, זה גם איזשהו ערך. יפה. A, T שווה 100. מה פה יצא לנו? לאן אני הולך? 300 חלקי 10 ב-5 ועוד 10 ב-4
מינוס כפול 100 אלף, שזה בעצם 10 בחזקת 3. אפשר לעשות בו כל מיני דברים, לעשות 3 כפול 10 בחזקת 2 חלקי 10 בחזקת 3, 10 בחזקת 2 ועוד 10 מינוס 1. וזה וזה נופל, זה נופל, זה, ואז נשאר לנו 3 חלקי 10 בחזקת 3 פלוס 10 בחזקת 2 מינוס 10. יופי. בכל מקרה זה מטר לשנייה בריבוע. לא ממש חשוב לי ערכים, והנה קיבלנו את התאוצה בזמנים השונים שביקשו. עכשיו שאלים אותנו מה תהיה מהירות המסעית לאחר השלכת כל הכדורים. זאת שאלה יפה. אוקיי, אז קיבלנו ביטוי לוי, נכון? איפה הוא? איפה אתה? הנה, הנה אתה. זה הביטוי האמיתי לוי. זה לא הביטוי לוי, רגע. פה הוא שני. יופי. זה הביטוי לוי. עכשיו שואלים אותנו מה יקרה כשכל הכדורים ילכו להם. האמת שכל הכדורים הלכו להם, מה שיקרה זה בעצם כל זה לדעתי יהפוך להיות אפס. יישאר רק המסה של המסעית בלי המטען ובלי הכדורים. מעניין, יצא לי בכלל תשובה הגיונית. יש לנו פה איזשהו לן של ביטוי חיובי פלוס 30. נראה לי טוב. האמת שאולי הייתי יכול להחרט את זה כי יש פה לנים, אולי הייתי יכול לעשות כפל, אבל בכפל זה נראה פחות טוב, אז נעזוב. אוקיי, שואלים אותנו מה יקרה, מה יהיה המהירות. אוקיי, אז V שווה מינוס 30 לן של מה שנשאר פה זה רק MC פלוס 30 לן של MC פלוס 10 בחזקת 4M. זאת תהיה מהירות המכונית. למה כתבתי את זה כאן? אני נכתוב את זה, בוא נעשה קאט. יופי, ונכתוב כאן. נסביר. אחרי נפילת, נקרא לזה, לא, נפילה זה לא נשמע טוב, אחרי יציאת כל המטען נשאר רק עם MC, ולכן המהירות תהיה, יופי, נקרא את זה V final. עכשיו, מה אתה, מה הסעיף הבא? שוב, יכול להיות שאני טועה בהכל. מה אתם אומרים? אוקיי. חשבו את מהירות המסעית לו כל הכדורים היו מושלכים מנה ביחד ב-9 ו-0. הסבירו את ההבדל לעומת סעיף ד' וואה. זה מעניין. כל הכדורים היו מושלכים מנה ב-9 ו-0. זה כבר נשמע כמו איזה התפוצצות כזאת. נכון? כאילו יש לי פה גוף והוא מתפרק לשני חלקים. הנה גוף אחד, הנה גוף שני. נגיד הדבר דומה להתפוצצות, ככה אני אפחות רואה את זה, נכון? כשזה בעצם המסעית שלנו ובעצם כל הכדורים, נכון? באיזה T מסוים. מה שאפשר לומר פה זה שמרכז המסה לא משתנה, כן?
RCM שווה למסת המסעית טוב, אבל ב-T שווה 0 זה לא נותן לי הרבה כל כך בואו נעשה משהו אחר בואו נסתכל על RCM דוט, כלומר על הנגזרת, כלומר על מהירות מרכז המסה עכשיו יפה עכשיו מהירות מרכז המסה מהירות מרכז המסה נשארת קבועה פה כי כל הכוחות הם כוחות פנימיים אז נרשום כל הכוחות פנימיים ולכן מהירות מרכז המסה קבועה והתחלנו מנוחה אז התחלנו מ... ולכן RCM שווה 0 בואו נכתוב את הביטוי ל-R-Tag זה יוצא M1 V1 ועוד M2 V2 חלקי סכום המסות בואו נכתוב את זה פשוט טוב ככה MI אם אפילו אפשר לכתוב את זה יותר בקיצור סכום I, M, I, V, I חלקי סכום M, I שווה ל-0 זה נותן לי בעצם ש-M, I, V, I שווה 0 וזה בעצם ביטוי לטענה כזה M1, V1 ועוד M2, V2 שווה ל-0 מה שאנחנו כן יודעים אבל ש-M1 ועוד M2 כפול 0 שווה ל-M1 ועוד V1 ועוד M2, V2 או שזה נתן לי יותר מדי אוקיי, הבעיה היא מה הבעיה? אנחנו יודעים ש-M1 ועוד M2 שווה ל... 10 בחזקת 5M ועוד כמה כדורים היו? 10 בחזקת 4M נכון? מסת המשאית בלי המטען פלוס מסת הכדורים האמת שאני יכול לומר גם ש הרי זה מתפוצץ למה? בוא נקרא לזה M2 ובוא נקרא לזה M1 עכשיו אלה הכדורים אני יודע מה מסת כל הכדורים מה זאת כל הכדורים? זה, בוא נקרא לזה, לא, בוא לא נקרא לזה, 10 בחזקת 4M. ומסת המסעית זה 10 בחזקת 5M. זה אותו ה-MC שלנו. אם ככה, אז אני יכול לומר ש-M1 שווה MC שווה 10 בחזקת 5M, ו-M2 שווה 10 בחזקת 4M. אוקיי, אז M1 ו-M2 ידועים. עכשיו, שאלו אותנו חשבו את מהירות המסעית לו כל הכדורים היו שלכם אליהם ביחד אוקיי עדיין בוא נניח שההתפוצצות הזאת אופקית כן כן אני מניח התפוצצות אופקית כן בעצם זאת התפוצצות אופקית כי יש שלכם את זה לכאן השאלה היא האם אני יכול לומר שבעצם היו משליחים את כל הכדורים במהירות של 30 מטר? אם ככה, אז אני יודע את V1, V1 שווה 30 מטר לשנייה. זאת אומרת, ש... M1, אז בעצם 10 בחזקת 4, בעצם אני יודע את כל הנתונים חוץ מאת V2, אז בואו נבודד את V2. אז V2 שווה למינוס M1 V1 חלקי M2. בעצם כתוב לנו פה מינוס 10 בחזקת 4M
כפול 30, אפשר לקרוא לזה, הכיוון זה שלילי, אז זה מינוס 30 מטר לשנייה חלקי M2, וזה 10 בחזקת 5, M. אוקיי, אז זה לי פשוט 30, 10 בחזקת 4, חלקי 10 בחזקת 5, יצא לי 3, נכון? מטר לשנייה. משמע, V2 שווה 3 מטר לשנייה, כלומר, אם הגופים היו נפרדים בבת אחת ב-T שווה 0, אז מהירות המסעית הייתה 3 מטר לשנייה. בואו נראה, מעניין כמה זה ביחס למהירות שיצא לנו בדלית. אלוהים ישמור מי יודע מה יצא לנו בדלית. סבירו את ההבדל לעומת סעיף ד'. מה יצא לנו בסעיף ד'? יצא לנו ופיינל. אוקיי, יצא לנו פה איזה ביטוי עוד עמוס. אין ספק יש פה איזה ערך כלשהו, כן? מינוס 30 לן של 10 בחזקת. מה שכתוב פה זה בעצם ב-MC זה בעצם 10 בחזקת 5. פה כתוב M. וואה. אז אני לא באמת יכול לדעת. אני לא באמת יכול לקבל פה ערך סופי. הם ביקשו שאני אקבל ערך סופי? כן, הם ביקשו ערך סופי. אז ככל הנראה עשיתי טעות, כי לא יכול להיות שיש לי פה M. נכון? כי אז אני לא אקבל מהירות, לא אקבל ערך. יש לי פה איזושהי בעיה. מה הבעיה? אני לא יודע. בוא נחשוב. הבעיה היא שאני מתייחס להם כנתון. אבל... כרגע לא עולה לי רעיון. אני מקווה שאיכשהו לעשות ביחד את התרגיל הזה, גם אם אני כנראה טעיתי בו, נתן לכם איזה שהוא משהו. אולי מחשבה, אולי לעבור על החומר, לאו דווקא תשובה נכונה, אבל לעבור על החומר, לראות נוסחאות, לראות שימושים. טוב, תודה רבה לכם. יש תיקונים, הערות, ובטח יכולים להיות, כי טעיתי. אז אתם מוזמנים לכתוב כדי לאוניברסיטה הפתוחה על התרגיל, משם זה נלקח. זה היה התרגיל על תנה שעשינו ביחד, שימוש בנוסחת התנה, עם הנוסחה של פי טאג וי ועוד פי טאג אם ועוד פי טאג אי שווה ל-F, שבעצם אומר לנו ש-F שווה דלתא פי, נכון? חוק שני של ניוטון. נכון, זה הגרסה, כן, כי אם F שווה, אם נגזור את זה, אז יהיה D ל-DT של MV, ואם המסה קבועה, אז יוצא לנו MDV ל-DT, שזה בעצם
MA, שזה הביטוי הרגיל שאנחנו רגילים לו. אז F שווה MA, F זה שינוי בטנע. חוק שני. חוק שני של ניוטון, שיהיה ברור. טוב, לא יודע איך הגעתי לזה. בכל אופן, הופ, יופי. טוב, אני אשמח אם מישהו יתקן אותי, כי כנראה איפשהו טעיתי. אני לא יודע איפה ה-M, למה ה-M הזה נתקע בתוך המהירות. הוא לא נותן לי להגיע לתוצאה סופית בחישוב. תודה רבה לכם. זה הכל. זה התרגיל בטנע.